לכולם. העץ עד בוקר מוקדמת, שמת עוד לא יצאה לארץ, ואני הגעתי לשטח. המקום שאני עובד, חבר'ה, זה בעיקר, זה בעיקר, זה רק עבודה עברית. בית חדש, עוד לא עשו חלונות, דלתות, רצפה, הכל מסדרים, זה עבודה עברית חלק, אין שום דבר. עבדתי אתמול של איזה קבלן שמעסיק בני דודים, שם לשמור, סיוט בשבילי. נכון, אני מרוויח כסף, אבל זה סיוט. פה יש הפרש בין המגרש התחתון לעליון בערך 3 מטר. אני אמור לבצע קיר תומך מסלעים. התחלתי פה כבר לישון, אני חוצב, שובר את הסלע, עושה הכנה לשורה ראשונה. המסעית של האבן הראשונה הגיעה, צריכים פה כמות של אבן וסלעים ענק. הטרקטור בקושי מרים אותם, אני דוחף אותם, גלגל. זה מלאכת מחשבת. סדר מסלעה זה לא משחק. וזהו, אני מחכה שיגיע הזמן להתחיל לעבוד. ובו יום אני אסיים את המסלעה, אני אראה לכם את השלבים. שוב בוקר טוב. אני פה, החלק הקשה, כבר אני מתקדם איתו. החלק הקשה זה השורה הראשונה של האבן. יש לי לפחות 4 שורות של אבן לשים. כל אבן פה, הגדולות, לפחות 2 טון פלוס, כמעט 3 אולי. פה המסעית של האבן השלישית הגיעה כבר. אני צריך להמשיך עוד איזה 20 מטר של אבן. אני לא אתקדם עם זה, אני קודם כל אגמור חלק אחד, כדי שאני אוציא את החומר יהיה לי לאן לשפוך אותו. ופה בקו אני צריך לרתך אוזן הרמה. סרטון שכבר עשיתי, אני אתקדם, צריך פה עכשיו למלות חומר, להדק, ואז לעבור לשורה שנייה. פה כבר עשיתי 3 שורות של אבן. שימו לב, צריך להקפיד שעל כל 2 אבנים באמצע מונחת אבן. אלה ממש גדולות. ממש תהיה לעשות שתהיה חפיפה בין האבנים, שהסלעי לא יזוזו. פה יש לי עמדת ביוב, פה אני צריך לעשות מפל, שזה אני לא ממשיך את המסלעה פה. אם תשימו לב, אני עולה למעלה כרגע, מעל השורה השנייה, כאשר השורה השלישית עדיין לא תמכתי אותה בחומר, אבל השורה השנייה הדקתי ואז שמתי את השורה השלישית. אני פה מעל השטח, יש לי פה בערך עוד 45 סנטים גובה. היום אני אתן קצת בילוי ונתחיל בביוב. חלק מהשטח זה סלע, צריך לחצוב את זה טיפה. אני אתקדם. פה הרמתי אבן, פה אבנים יותר גדולות, אני לא אוכל להרים אותם בקלות, אני צריך לחצוב אותם, לשבור אותם ב2, אז זה מסתיים. כמו שאתם רואים שם, שורה שלישית, סיימנו גם את הביוב, המים
ואני פה כבר בשורה רביעית, ואז צריך לסדר את כל המילוי למעלה, שיהיה בגובה מתאים. יצא יפה, אין מה לומר. וזה סלעים ענק, זה לא סלעים קטנים. גם שם יש לנו בריכת ביוב. פה אני מזכיר לכם, תהיו מנויים ביוטיוב, חשוב שתתנו לייקים. ויש לנו קבוצת חובבים במסגרות, למרות שפה אני מראה לכם עבודה של טרקטור. אני אנסה גם לצלם. בול, בול בפוקס. תשימו לב, סלע אחד יושב על שני סלעים, בכל מקום סלע אחד יושב על שני סלעים, וכך יציבות של הסלע טובה. כאשר יש שיפוע על כיוון פנימה, זאת מסלעה. מה שחשוב זה הבסיס למטה. אם הבסיס טוב, הכל טוב. שיהיה לכם יום טוב, ואם לא נעשה סרטון עד פסח, שיהיה לכם גם חג שמח.